1950 כותב מעריב, בימים הקרובים יועברו הגופות מבית העלמין בשכבדר, ועל זה נאמר, מי מאמין לעיתונים? זה לא יהיה בימים הקרובים. למה רוצים להעביר לשכבדר? כולכם יודעים, הגופות, הריח, ליטמן. שר האוצר קיבל על עצמו לממן את הוצאות העברת הגוויות מגבעת רם. מצד הנהלת בנייני האומה באה בקשה להחיש את העברת הגוויות, להיות שטח בית העלמין גובל בשטח שעליו מוקם ועולה בניין הקונגרסים והכינוסים הלאומיים. בנייני האומה? וגם בעיתון חירות, חברת בנייני האומה לוחצת על שלטונות העיר לפנות את שטח שכבדר, שעליו יוקמו בנייני הקונגרסים ובנייתם בנייני האומה. כנראה שרצו ללמוד כאן בנייני האומה. גוויות החיילים יועברו לבית הקברות הצבאי על הר הרצל. הכל בסדר, נכון? ברור לכם שצריך לפנות בית קברות. בית הקברות נמצא במצב לא טוב, הוא נקבר מראש על תנאי, יש פה קבר על ארון על ארון, זה לא יכול להימשך כך. נטורי קרתא יצאו במחאה על טלטול הגוויות וביזיון אמיתי. הרשו לי עכשיו לקחת אותם חזרה לסנהדריה. כשהקימו את בית העלמין בסנהדריה, קרה דבר שאם הוא לא היה כתוב בעיתון, לא הייתי יכול להאמין שהוא היה. את סנהדריה הקימו קהילת ירושלים, הממלכתיים. ומתוך ה... איזה מושגים אנכרוניסטיים, אני אומר עדה חרדית, עדה חרדית שלה זה לא עדה חרדית של היום, זה משהו אחר, אבל מתוך הקבוצה של העדה החרדית, שזה כולל את אגודת ישראל, יצאו ואמרו, מה פתאום, למה שאנחנו נקבר אצל קהילת ירושלים הממלכתיים, והקימו בית קברות אלטרנטיבי. איפה? כשאתם יורדים את רחוב בר אילן, יש לכם שמאלה לסנהדריה ולכיוון רמות, ויש ימינה לשמואל הנביא. ימינה, בעניין השני מימינה, בעבר יש המחסני העירייה, או בעיתונים נקרא הגראז'ים לים המלח, של בית הערבה כנראה, המסעיות שלהם. והיום יש שם תלמוד תורה, משהו כזה. שם הקימו, אני יודע ששם לפחות ארבעה קברים, וכשחנכו אותו וקברו את גרשון לוין, שהוא עסקן חרדי ירושלמי, שנהרג בדרך לסנהדריה, נוצרה קטטה בין משמר העם ששומרים על כבודה של קהילת ירושלים, לבין אלה ששומרים על כבודם של המתים ורוצים אותו לקבור אותם שם. קורה, קטטה קורה. אבל אם אני אגיד לכם שירו אחד על השני, תגידו לי, זה הזוי. מאיפה אלה בנשק? אבל זה מופיע גם ביומן, שזה העיתון החרדי, שערך אותו מנחם פרוש, וגם בדבר ובעיתונים אחרים, המרחב וכו'. כלומר, שני הצדדים מודים שמישהו ירה על מישהו, רק אולי חולקים מי ירה על מי. הזוי! יהודים יורים על יהודים למען כבוד המת. לא יכול להיות, כולם טועים. אני אגיד לכם איפה נפל לי הסימון. כשיש בעיתונים, בכל העיתונים, מופיעים רשימת הפצועים. ובראש רשימת הפצועים מופיע מי אם לא אמרם בלוי. זה נותן אמינות לסיפור. שאלתי על זה זקני ירושלים, כמו שאומרים, ואמרו לי, הם זוכרים שהיה שם בית קברות, היום הוא לא קיים. ואמרתי, בגראז'ים, כלומר, שאתה יורד לרחוב שמואל הנביא, ימינה וימינה, יש שם בתי ספר חרדים, יש שם מחסני העירייה. מה עם ארבעת הקברות? בית יעקב של שחר. הלוואי וידעתי, מי לקח אותם, לאיפה לקח אותם. זה כל כך מוזר. יש דברים שאם... אני יכול עכשיו לגנוב אתכם לסיפור של חשין ובניו. יש שני קברים בסנהדריה, חשין והבת שלו. לא, חשין ארון זה... אתה יודע מה, כל מילה שתגידו אני אגיד לכם לא יודע. על הקבר כתוב אהרון זאב חשין ותשעה קברים ממנו מלכה חיה, הקלה, מלכה חיה. איך קוראים להם? אהרון זאב? מלכה חיה? הסיפור בכלל היה? בירושלים במצור ובמצוק כתוב נחום זאב רייסין. בעיתונים יש שמות שונים, אירועים שונים. מי הוא? ממה הוא נהרג? סיפור מדהים, אני רק אקנור אותך לך לסוף של האנקדוטה. ביתד נאמן לפני כמה שנים כתבו על זה כתבה ואז סיפרו את סיפור מותם, שגם זה יש גרסאות לאורך השנים. הם מתו במאה שערים, פגזים ירדנים. איזה ירדנים? הם מתו ב-28 למרץ ולפני שהיו ירדנים באזור. לא משנה, הגרסאות מדהימות. הוא היה מורה והיא הייתה קלה. איך מת מורה ואיך מתה קלה? עבדה אצלו. אתם לא... ברגע זה נכשלתם בהתמודדות על כהונת, על תפקיד עורך יתד נאמן. אז קודם כל הוא מת עטור וטלית ותפילין כשהוא לימד את תלמידיו, והיא מתה בשעה שהתלבשה. אבל יותר מזה, הוא, כשהוא מת, אז הוא צעק, שמע, זה כתוב, כן, שין, שלושה מקבים, מם, שמע ישראל, השם אלוקינו, ויצא נשמתו באחד.
זה ברור, זה רבי עקיבא. וכשהיא, היא לא הספיקה להתלבש עד שהיא עשה נשמתה. זה מדהים, זה לא מלמד עליהם כלום, אמרתי כמה, אני לא יודע מה סיפור בכלל היה, זה מלמד על יתד נאמן. זה סיפור חשין, אבל זה יצטרכו לבוא פעם לסיור בסנהדריה ותראו את ה... זה נורא. הם לא קבורים אחד עד השני, וגם זה שאלתי את עצמי למה, ומצאתי בספר שאלות ותשובות של הרב פרנק, שהיה רב של ירושלים, ששואלים אותו על מתי לשבת שבעה. כנראה שהם הוצאו מהרוב הגופות, הוצאו במועדים שונים, ועדיין לא ברור לי למה לא נקברו אחד עד השני. זה לא ברור, כי אני מנסה להבין את הקברים שם מסביב. לא יודע, סיפור שם מאוד מוזר. בכל אופן נחזור לענייננו, נטורי קרתא מוחים על טלטול הגוויות וביזיון המתים. כן, זוכרים את ליטמן? ביזיון המתים. טוב, אנחנו ממשיכים, מועצת העיר בינתיים נמנעת, היא לא יודעת מה לעשות עם זה, ואני מתקדם להצופה בשישי 1950, והמועצת הדתית מוציאה גילוי דעת. למה גילוי דעת? כי טוענים שהיא מעכבת את הסיפור של הפינוי. והם כותבים, אין כל אמת בידיעות כאילו קיימים חילוקי דעות בין המועצה הדתית לרבנות הראשית למשרד הדתות. זה לא נכון. כל בר דעת מבין כי מגוחך ואבסורד הוא להגיד כי המועצה הדתית והחברה קדישא מתמרדת נגד הרבנות הראשית. אני לא חושב שאני לא בר דעת, זה נראה לי שלפעמים הם לא מצטדים. בהחלטות של שתי מוסדות האלה נאמר בפירוש כי שתפו פעולה עם איזה מוסד שהוא, רק אם יקבלו הוראות בכתב את הרבנות. נאמרה, אז ברור שמקיימים. בכל אופן, אנו משאירים לעצמנו את הזכות לנקוט באמצעים חוקיים מתאימים כנגד דברי השמצה האלה. אני מקווה שאין פה עכשיו מישהו שהולך אליו בגץ לתבוע אותי שאמרתי שהם רבו ביניהם על זה, אם הם אומרים שהם לא רבים, כלומר הם כן רבים. וכנגד ההורים, ההורים טובים, הוציאו את בנינו, הם הובאו לקבורה בארגזי עץ דקים, וחוששים שהעץ נעקל, והעצמות התערבבו עד לבלי זהותם, וההורים דורשים להוציא. וכנגד ההורים שדורשים להוציא, המועצה הדתית ממשיכה להכחיש שהיא מתמרדת נגד הרבנות הראשית, כי זה הנושא כנראה. ומוציאה גילוי דעת, והיועץ המשפטי שלהם כותב לחברה קדישא, אנחנו מתנגדים בכל תוקף שיוקם בית קברות בבעלות ניהוט של מוסד חילוני. פתאום הקטע קצת יוצא, שאומרים שהם לא רוצים, וכנגדם, בכל העם, כידוע, אתם יודעים שעיתון אומר כידוע, זה אומר שלא יודעים שלא ידוע כלום. כידוע ניסו אשר מועצה דתית קראת עצמות מאות חללי יפיים. בקיצור, השתרת השמש, מתחיל מאבק שלם ממשיך, מסתבך בתוך עצמו, ובחודש יוני 1950 מבשר עיתון הצופה, 1,000 חללי ירושלים בכזאת בסיניקה, ומרבדולף, מבד ההורים השכולים שהשתתף בישיבה, קיבל באמצע התקפה. הוא עבר לבית החולים הדסה שם, קיבל עזרה ראשונה. תראו כמה זה בוער. מסתבר מהעיתונים שיש פה בערך 1,000 קבורים, מתוכם 308 חיילים, והם קבורים אחד על השני, אתם יודעים, אי אפשר להפריד ביניהם. וזה ממשיך, אני כבר מגיע לאוקטובר, למאי 1950, ומהנדס העיר זה אומר ייקח כמה חודשים, והרב שג, אתם זוכרים את הרב שג, אם אני אזכור, מתפטר בגלל מצב בריאות, הוא אומר אני לא יכול להישאר עם זה, ובין לבין, ובחורת היום כמובן של מוסדות הציבור שהם ביקשו מהם להתערב בדבר לא מספיק את הקברות. יותר מזה מדבר על קברים, זה מה שהעסק פה מוזנח. על זה שהקביעות יועברו, אתם זוכרים את הרועצים? זה מתורגרת. יש להם את ההיגיון שלהם, צריך להבין אותו. ליטמן כותב בשנה קודם, ב-48 כותב, וזה אי אפשר למשך. שנתיים אחרי זה באים אנשים ועושים פולסא דנורא, מה שנקרא, נרות שחורים. על כבוד המת, מה, אתם התחרפנתם? אז אני אגיד לכם מה ההיגיון שלהם. שוב, תרצו, לא תרצו, זה ההיגיון שלהם. זה מצאתי בספר החדש, הוציא קימי קפלן, פרופסור קימי קפלן, על אמרם גלוי. הוא כותב כך. מרחב נוסף, כאילו מדבר על הקנאות שלו, אתגריה של ריבונות יהודית ציונית, כך נקרא הפרק, מרחב נוסף הוא אירועים בעלי משמעות לאומית, אישים שנשאו בתפקידים רשמיים וסמלים לאומיים ציוניים, ועליהם תורכן נלחמו. אולם, המחאה נגד אלה העמידה מעת לעת אתגרים ומגבלות בפני אנשי נטורקרטה. באביב 1950, נודע דבר התוכנית להעביר את שרידי גופות חיילים שמתו במהלך הקרבות בירושלים ב-48, קברו בשכבת לבית הקברות, גבעת שאול. הדבר נעשה למה? ליטמן, ריחות, כדי להוציא לפועל את בניית קירת השלטון באזור זה. היה זה איפה מהלך אשר לא משמעות לאומית. נטורקרטה הבינו שזה בסדר לפנות בית קברות, אבל למה אתה פנה בית קברות? אתה רוצה לנות פה את הכנסת? כנסת המינים? יבוזו המתים, וזה לא יקום. וזה הסיפור. אחד מהוגיה של נטורקרטה תקף את החלטה הזו בחריפות בביטונה. וטעה מדוע בחר השלטון את פינוי המתים לפעולתו הראשונה במקום זה. וזאת ועוד, זו גם הוכחה. ככה עושים. אין זה מקרה שבתי הערבים במקום לא הופקעו ולא נהרסו. הוא ברור לו, אין לי לא כלום, כי אלמלא היה קבור בשייח' באדר איזה שייח' מוסלמי או איזה כומר נוצרי, להבדיל,
להבדיל ממי, הנוצרים מוסלמים, לא היה השלטון מעיז להזיזו ממקומו. כל אלה מעלים את החשד שיש כוונה אפלה נסתרת מאחורי מהלך זה, מה גם שזהו לדבריו ביזיון המתים ואסור לעבור לכך סדר היום. כחודש אחר כך טען כותב אחר שהתוכנית של היהודים יהיה בית עלמין אחיד בירושלים, וכך יש להתנגד. בסוף באוגוסט הועברו ואנשי תורקת עשו כללה שעשו גם לימים נגד פרוש. מושא הכללה היה שמואל עדן, נציג אגודת ישראל בעירייה שהיה מעורב בסיפור הזה. בקיצור, הבנתם את ההיגיון? לכל אחד יש את ההיגיון שלו. התחילו לעבוד ב-15 לאוגוסט והפסיקו ב-16 לאוגוסט. יש בלגן שלם. מה הבלגן? אתם בטוחים שהארונות יתפרקו ולא יודעים ולא זה, מתברר שלא. הם היו בטוחים שיהיה אנדרלמוסיה ולא יצליחו, והם התחילו להוציא גופות והתברר להם שמבחינת זה עסק מצוין. כלומר, הארונות שלמים והשמות נמצאים על כולם והכל בסדר, ואז תוך כדי שעובדים יש גם אנשים שמעניין אותם דברים אחרים, והם עשו עוצר, זה תהליך ארוך, אתם עושים את גוש קטיף, שם זה היה ימים, זה סיפור ארוך של חודש שלם, מוציאים גופות, איפה מחסנים אותם, פה בית הקברות, מאבטחים אותו, לוקחים את החיילים לישורון, המוסדות הלאומיים, ועושים הלוויות גדולות. בהתחלה אמרו את כל החיילים, 308 עשו ביום אחד, זה לא עבד, עשו את זה בימים שונים. אל תשאלו אותי למה, אני אגיד לכם ככה, כי זה חלק אצל וחלק הגנה, וזה לא פשוט לעשות הלוויה ביום אחד. מלאך המוות הוא דורש הפרדה. ואז בא מישהו ואומר, את השטח הזה אנחנו לא נעשה כאן משהו אחר, אלא נשאיר אותו עם האנדרטה. ולמה? כי לפני 2000 שנה היה פה מחנה הלגיון הרומאי, ועכשיו אנחנו נעשה את האנדרטה שלנו שחזרנו אחרי 2000 שנה. אמרתי לכם, בנייני האומה, חפירות, דיברנו על זה בתחילת הסיור. מעניין, הוא טוען שאפילו התכריכים נשמרו, מבחינת זה הכל היה בסדר, לא נרכב כלום והכל בסדר, שום מפחם נשארו ללא כל תקלה, הכל הוא עבר. אבל אמרתי לכם, כל פתרון זה בעיה אחרת. למשל, בכל העם יש שמועות שצריך להפר אותם, שעושים כל מיני הלוויות במחשכים. אז הוא אומר, לא, אגף ליחסי ציבור מוסמך להודיע כי השמועות הן בדויות. אבל מה הבעיה? מסתבר שכשהוציאו את הגופות, את הארונות, וכאן כל הזמן שואלים אותי מי עשה מצבה, מי עשה זה, מתברר שלמעלה מ-50 מהחללים לא יודעים מי המשפחות שלהם. ומפרסמים בעיתונים שמות וכתובות ואומרים, זה ביום זה וזה, תבואו, נעשה לכם הלוויה. ואנשים לא יודעים. אלמוני מספר 677. אין גם שם אחד. איך קרוביו של אלמוני 677 יודעים לבוא? זוהר הלוויתוב. בואו נדבר עליה. וכולם מגיעים ב-9 בבוקר ועושים הלוויות, והלוויות מתחילות ב-28 לספטמבר, ושבוע אחרי זה כבר מדווחים ש-900 ארונות כבר הועברו, זה כבר לקראת הסוף. ובצלותכם אני עוזר תיק. ואחרי זה מעבירים את רמת רחל, עוברים בנפרד, ומת אישה בנפרד, ועושים כל אחד משמר כבוד בקבוצות. חלק עוברים אגב לתל אביב, משפחות מבקשות לעבור לכאן. וכן, מדברים שיהיה מזכרת ויהיה כאן אנדרטה. וב-1954 מדווח עיתון הצופה שדלקה בבית הקברות בשייח' באדר. למה היא נדלקה? ויש התלקחה כתוצאה ממעשה של אלמנה אלמונית אשר בישה לקשרוף את הבשבים והקוצים ליד קבר בעלה המנוח. ששון ושמחה, ב-1953 עוד מדברים שלא הספיקו להעביר את הכל, ולא ברור למי ולמה. הכותרת לידיעה מ-53 נקראת לא פחות מאשר מלחמת החיים והמתים. השם ירחם, בקיצור העסק הזה מאוד מאוד מסובך. לא יודע להגיד לכם מתי הועברו כולם, ואיך הועברו כולם, ומי החליט להעביר להר הרצל, ומי החליט להעביר לשייח' באדר, ולפי איזה קריטריונים. זה כל כך מורכב, כל כך מסובך, שאני ממש לא יודע כלום, אבל אני חייב לכם קצת ציור. בואו ניכנס לבית הקברות עצמו, ונעמוד עד כמה קברים ונדבר עליהם. אם יש שאלות, זה הזמן.
כן. מתי שקבעו בשערי צדק? וואי, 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 וואי. מתי? נכון, היה עוד בן קברות אחד. ודאי, יש שתיים. רב ליהודה. ברחוב שערי צדק או ליד הבית חולים? בן הגבין שכותבים בסקבגר א', זה קהילת ירושלים המושמצת הממלכתית. הפרוסים פותחים בית קברות בנפרד. בחצר בית עלמין שערי צדק קברו שם למעלה מ-200 איש, הרב דושינסקי, בית החולים, סליחה, רשות השידור. הרב דושינסקי, מנהיג העדה החרדית, נקבר שם, ולימים, מאוחר מאוד, נקבר דוקטור וולך, ואחיו, ואשתו של אחיו, והבן של הרב דושינסקי, ופנחס סולובייצ'יק, חייל שנהרג במבצע קדם, ועוד כל מיני קבורים. יש שם היום 62 קבורים, מאוד מעניין, הם קבורים שורות נשים גברים, כולם עם הראש כלפי היציאה, כלומר הרגליים אל העיר, כולם לא, חלקם הפוך. עכשיו לך תוכיח מה הפוך, המצבה או הקבר, ולמה. שאלת משרד הביטחון, משרד הביטחון לפני כמה שנים גילה שיש שם חייל. האתר של משרד הביטחון נזכור את כולם מלא טעויות, אל תסמכו עליו מילה שכתובה שם. למה הוא מלא טעויות? כי הוא סומך על המשפחות. המשפחות מחליטות מה לכתוב, והמשפחות, לפני שבוע נתתי הרצאה באוניברסיטה, והרצאה שעוסקת בתפר שבין היסטוריה לארכיאולוגיה. אמר לי פרופסור שוורץ, תקשיב טוב, אתה ארכיאולוג, תהיה ארכיאולוג, אל תהיה היסטוריון. למה? כי ארכיאולוגיה צריך רישיון. היסטוריה, כל אחד היסטוריון. כל אחד יכול לכתוב מה שהוא רוצה, אז מה אכפת לך? תלמד, תוציא רישיון ותכתוב מה שאתה רוצה. זה בעיה, כשסומכים על משפחות, למשפחות יש את המניעים שלהם ולא תמיד הם יודעים. הבוקר התקשר אליי חבר שעלה פה על הקבר הבוקר כאן, וראה לידו סגן אלוף עומד מצדיע על איזה קבר, שואל אותו למה, הוא אומר, זה הסבא שלי, ואנחנו לא יודעים ממה הוא נהרג, לפחות הם יודעים שהוא נהרג. ומחר הם הולכים וכותבים בנזכור, אני לא יודע מה ולא יודע איך, אין לזה עורך מדעי, מקצועי, שיודע לשבת ולכתוב מה ממו, וזה גורם בעיות. יש מאוד דברים פתוחים כאילו. מחכים לנו. לא, לא. שחרו אבל כאילו אין להם הכשר על הקבר. ונדליזם. כנראה, אולי, לא יודע. בואו נראה קבר אחד, זה מעניין. סגור, אבל פתוח. מה זה, אבל זה כל החיילים העבירו ומי שישב לבד? העבירו את שכבדר א', כמעט את כולו, חיילים ואזרחים. רוב האזרחים להר מנוחות, רוב החיילים להר הרצל, יש חריגות. ופה השאירו. אבל יש כאלה שעברו מפה למקומות אחרים, אני הולך לדבר על זה בסוף היום. יש כאלה שלא רצו לעבור. נכון. טוב, כל מי שהיה בקבורה לא אישית במה. כנראה. ככל הידוע. מתי התחילו לקבור שם הפרוט של משהו? גם זו שאלה טובה. אין שם הרבה קברים, אז אני לא יודע מי היה הראשון. זה מסובך. אתם שואלים שאלות כל כך קשות, הלוואי והיה לי תשובות. אני כל היום מתעסק בזה, כל היום, לא כל היום. שערי צדק זה עדיין בקברות? עדיין קוברים שם, הבן של הרב דושינסקי נקבר, אח של וולך נקבר. סגרו את הדלת, כבר אי אפשר, יש שם שער. אז אני אגלה לך שעל השער יש קוד, והקוד זה ציון C, ציון. כן? גימטריה, צדיק, י' ו' נ'. 9, 1, 6, 5, C. זה כמו בארצות הברית, קודם לבית כנסת, שבת קודש, והיהודים יודעים, שבת זה שין, בית, זה 3, 2. עשי בהתחלה, לא בסדר. בואו נראה, בואו, אתם עוד במצב טוב, חכו, תיכנסו לעניינים ותראו את הבעיות. נכון, יש פה כמה כאלה שאני לא יודע עליהם. יש פה אבן, עוד מעט אני אראה לכם, כתוב עליה חומות עכו. מה זה אומר? מה אתם אומרים על הדבר הזה? נפלא, נכון? מי שיש לו זר פה זה חייל? כל זר זה חייל? הוא חייל או פעולות איבה? אה, פעולות איבה. פה ביקשת את המצבה שאמרת? אבל לא החליפו את המצבות פה למצבות צבאיות לחיילים? אתם צריכים לבוא איתי לסיור בעקבות חיילים חרדים ולראות איך נראית מצבה של חייל חרדי. הבוקר היה לי אחד כזה, אבי צדק, בעיר בהר הזיתים, שהחצי העליון של המצבה מדבר על תלמיד הישיבה שהגה בתורה, והחצי התחתון כותב שנפל במערכות צבא הגנה לישראל באסון נאות הכיכר בדצמבר 71 בנאות הכיכר לידי המלח. לא, זה סיפור, לא, זה לא בחומר. ולידו הקבר של האמא והאבא. האבא נפטר לפני 12 שנה וכתוב הבן שנפל, שנפטר, ולכבודו הוא הקים כולל
והאימא נפטרה לפני פחות משנה, ושם כתוב האימא של שקולה בצהל שנשאה בדומיה את כאב בנה החייל. אבל מבחינת צהל הם לא דורשים להחליף לקריות האלה? צהל היום לא דורש כלום. לא יודע, יש גם עניין של הדשא. תראו את האבן הזאת, אפשר לפתוח מעגל כדי שתראו ותבינו על מה אני רוצה לדבר. זה משהו מוזר, נכון? אבן בקצה, מי זה? מה זה? למה זה? מישהו שם פה שתי נרות נשמה עם... תלמידי בית הספר בית הצייר ירושלים, מי שלח אותם לעשות את הדבר הזה? מישהו אמר להם, לא סתם שמו על האבן הזאת. רק לחלק מהקברים שמו. הסיפור הזה, הקרדיט שייך לבית ספר שדה שער הגיא. נכון? קרדיט נכון? לא, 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 חי נועם. זה בית ספר שדה כפר ציון. בספר שדה כפר עציון. תחילת שנות ה-50, חודר אלמוני, אני מכיר לכם מתוך כתבה בישראל היום, שהם כתבו. זה לא עיתון, זה חי נועם חתום על זה, ואני יודע, דיברתי איתו, הוא לומד איתי, זה בסדר. תחילת שנות ה-50, חודר אלמוני למושב בית מאיר ונורה על ידי אחד התושבים. על גופתו מוצאים תעודת עולה. במשטרה מעריכים שזה מסתנן ערבי, כן, התקופה של הפדיונים. והוא נקבר כאלמוני בשולי בית הקברות. הוא לא יהודי, אתה לא תקבור אותו יהודים. רק לאחר כמה חודשים התברר כהרוג למעשה יהודי בשם משה כדורי. מושב בית מאיר הוקם ב-1950 על אדמות בית מחסיר, עולים חדשים מרומניה והונגריה, והוא על ספר, כן, יישוב ספר, עסק שמסובך בלילה וביום, מסתובבים ושומרים, וב-21 לאפריל 51 שנה אחרי, כשהמושב עולה על הקרקע, ליל הסדר, בליל הסדר מחליט המפקד הצבאי יצחק קלי או קלי, שזה לא פייר לבקש מהתושבים בליל הסדר לשמור, כולם רוצים לעשות ליל הסדר בבית, הוא אומר, אתם יודעים מה, הלילה לא תהיה שמירה, כל אחד יצא באמצע הסדר, יסתובב סביב הבית שלו, שמירה מקומית. ואחד מהם יוצא ב-12 בלילה, שומע נביחת כלבים, יוצא החוצה ורואה דמות ויורה בה, והיא מתה. ולא יודעים מה לעשות, מי הוא, מה הוא, לוקחים וקוברים אותו פה. עכשיו, אם החשד הגדול שהוא ערבי, אז למה לקבור אותו כאן, כאילו בשוליים? מסתבר שבכיס שלו יש תעודת עולה על שם אליעזר קליינמן שהוצאה בשער העלייה. אתם מכירים את שער העלייה של חווה אלברשטיין בכניסה לחיפה, מעברה, שער העלייה. אז יש בכיס שלו תעודת עולה, ולכן בטוחים שזה אליעזר קליינמן, שחשבו שהוא ערבי וירו בו, אבל הוא יהודי, ולמרות זאת הולכים, עושים חקירה ומתברר שקליינמן חי וקיים. התעודה שלו נעלמה ומישהו מצא אותה והלך איתה, וחוזרת השאלה, יהודי או ערבי? קוברים אותו כאן. אחרי 9 חודשים, ילדה בת 17 נכנסת למשטרת ירושלים ואומרת, אבא נהדר. מראים לה תמונות ואומרת, זה אבא שלי, משה כדורי. עכשיו, אני לא יודע מה היא אמרה בפועל. בתעודות באותו זמן, היא אמרה שקוראים לו משה כדורי. שלא ברור, משה כדורי זה השם, זה המשפחה. כי לנערה קוראים ג'בלה משה. ובעל המשמר, והצופה בחירות קוראים ג'בלה משה, בעל המשמר קוראים לה ג'בלה כדורי. ואתה כבר לא יודע, אתה מבולבל לחלוטין. היא סיפרה שאבא מתגוררים במעברת הרטוב, ואבא יוצא לעבודה, כלומר, בתקופה הזאת היה מקובל במעברות שהיו הולכים לחודש, חודשיים, מוצאים עבודות זמניות, עבודות דחק בעיקר, וחוזרים הביתה, ואבא נעלם, והם חיפשו אותו והם לא ידעו איפה הוא, ובחודשים הראשונים אמרו הכל בסדר, ולאחר מכן הבינו שזה הוא, והוא זוהה כמשה כדורי. ואחרי הרבה מאוד שנים, לפני כ3 שנים, החליטו בבית ספר שדה כפר עציון, הם ושער הגיא, שני בתי הספר האלה עושים הרבה מאוד מחקרים, והם זיהו שזה משה כדורי, זה הקבר שלו, ויעבירו אותו ויכתבו שם על הקבר שלו והכל יהיה בסדר. 3 שנים עברו מאז, אין פה כלום. למה? זה קברו של משה כדורי. זה לא שער הגיא, זה כפר עציון. אוי, בוא, בשביל זה באתי היום שתקנו לי את הטעויות. בואו לפה, ואני רוצה אתכם, לא, אני קורא מתוך עיתון, ישראל היום. מצוין, כל הסיוע הזה בא היום בשביל השעה הזאת. בואו אתם לפה עכשיו, ואני רוצה לשמוע מכם את הסיפור. תציגו את עצמם, אני לא מכיר. מצוין. נעים מאוד, אריאל ברגר, מושב בית מאיר. החקירה בעצם, איפה דורון? קרב לבית. יש גם דורון אורן בסיפור. החקירה שלי, של אחי אתון, של דורון. דבר, שומעים אותי. כמה טעויות, א', מי שירה זה לא שומר בית מחציר,
זה יהודי מתושבי המושב. יש לנו את השם שלו. הוא לא היה שומר, הוא עשה את ליל הסדר, ואז הוא שמע רעשים. הוא שמע... קיצור, הוא שמע רעשים ב4:30 לפנות בוקר, כנראה שהוא קצת, איך אומרים, מבוסם. הוא ראה דמות של מסתנן ערבי, אז הייתה תקופה של הפדאיונים מסתננים, והוא חשד בו שהוא מסתנן. שלוש שבועות לפני זה, אחד משומרי המושב, באמת הוא נפצע קשה מירי של מסתנן. אז בקיצור, הערבי כביכול לא עצר, אז הוא ירה לבוא כמה פעמים. קראו לכל אנשי המושב, ועד לפני 4 שנים גדלו במושב עם מיתוס שמי שנהרג זה שהמושב התפייש בליל הסדר, הצליחו להרוג מסתנן. זה היה כאילו התפקד, הגאווה גדולה כאילו במושב, שהיה בליל הסדר, הצליחו. ולפני 4 שנים אני ואחי התאום ראינו שבפרסום של החיילי נפגעי איבה יש חלל בשם אליעזר קליינמן, כי בתוך המעיל של חדורי, לא קראו לו משה, קראו לו חדורי, זה שם עיראקי, היה לו תעודת עולה לשם אליעזר קליינמן, והתחלנו לברר מי זה אליעזר קליינמן, אף אחד לא ידע, לא הכיר, התחלנו לחקור, ופה נכנס לעזרתנו דורון לייטנר. שאני עזרתי לו באחרון המדינה. כן, בוא ניתן גם לדורון של לדבר. אריאל פנה אליי עם הפרסום של מטה יהודה, מי זה אליעזר קליינמן, אין בן אדם כזה. הוא מכיר אותי כחבר שחובב תעלומות היסטוריה. ומצאתי בעיתונות ההיסטורית את הידיעה על האירוע שיהושע תיאר קודם. ודורון אורן, שזה חבר נוסף שלא נמצא פה, שזיהה את הידיעה של ג'בלה משה או ג'בלה כדורי שמגיעה 9 חודשים אחר כך, ונותנים לה במשטרה לראות תמונות של אלמונים, כנראה צילמו אותו בעת האירוע, לאחר האירוע. חיפשנו את הבחורה הזאת עכשיו, אין שם כזה. ג'בלה זה שם של מקום בסוריה נדמה לי, משהו לא מצאנו. ואחת האפשרויות שנבדקה זה לפנות לפרסום בעיתונות באמת, ואז הגענו בין השאר לבית ספר שדה כפר עציון, שיצרו קשר עם ישראל היום, כתבת אפרת פורשר, שפרסמה כתבה על האירוע, ואנחנו מחפשים את, אז ידענו, את משה כדורי. איפה אתה? איפה משה כדורי? הכתבה פורסמה ביום שישי בישראל היום. ביום ראשון, יומיים אחר כך, יוצרים איתי קשר מבית ספר שדה, שהמשפחה יצרה קשר. מי שיצר את הקשר, מי שקרא את הכתבה בעיתון, זה אחיין של משה, אחיין? נכד. בן משפחה שהכיר את הסיפור מהזווית של המשפחה, סיפרו להם תמיד שהסבא עלה על עץ לקטוף פירות וחיילת ירתה בו, וזהו, אל תדברו על זה. הסיפור היה מושתק במשפחה, לא מדברים על זה. כך גדלו כל בני המשפחה. הוא כמובן יצר קשר עם כולם, ושלושה שבועות אחרי פרסום הכתבה נפגשנו כאן, במקום הזה. בני המשפחה עלו לקבר אחרי 64-65 שנים לראשונה. עשינו כאן גם הזכרה לפני שנה, לפני שנתיים. השנה יצרנו קשר עם המשפחה, אנחנו שומרים איתם על קשר, קבוצת וואטסאפ והכל. הם אמרו השנה, בגלל שכל מיני אנשים נמצאים בחול, אז הם יבואו אחרי הפסח. בעצם בחודש ניסן גם לא עולים לקברים, אז עשינו את המפגשים בראש חודש ניסן, למרות שהתאריך הוא עולה לסדר. אתה רוצה להוסיף? כן. רק רציתי להוסיף שיש... למה אין כאן מצבה בעצם, למרות שיש לנו זיהוי, ויש לנו פה מסמך של חבר קדישה שהמשטרה הזמינה את הציון, ויש פה ממש ציון מדויק, חלקה כ"ה למרגלות שורה 10, מספר 8, מרחק 3.5 מטר משאר השורות. ממש, אתה כאילו... יש את השם. ויש גם שם. קבר של? חיים צבי. לא, זה חתום. יש גם ממש פרחים וראיות, אבל מנהל בית הקברות... קבר מספר 8 נמצא שם מאחוריכם. לפי המפה שקיבלתי מחברה קדישה,
ובעצם הוא כבר ידע, כשבאתי אליו ביום שישי לחפש לפי תאריך האירוע, חיפשתי קבר, הוא אמר לי, הלכנו לכרטסת, מצאנו את המסמך הזה, וכשהוא ראה את המסמך הוא אמר, כן בטח, זה קבר שאנחנו לא יודעים מי הוא בשמישה לבית צברות. כלומר, היה צורך במישהו שיחבר בין האירוע, בין התאריך של האירוע לבין המיקום של הקבר. יש, הוא נתן לי מפה של בית העלמין עם מספור של הקברים, והתיאור כאן שנכתב בתופס הזמנת הקבורה זה תיאור מדויק של המיקום של הקבר הזה. זאת אומרת, אין שום ספק בכלל שזה הקבר. אנחנו עכשיו במאבק עם המשפחה בניסיון להקים פה מצבה, כי מה שקרה... מה שקרה שביטוח לאומי נתנו, מה שנקרא, לפני משורת הדין, נתנו מענק של 2,900 שקל להקים את המצבה, אבל אין קשר כמובן בין ביטוח לאומי למשרד הפנים, ומשרד הפנים לא הנפיק תעודת פטירה. לא מסכים להוציא תעודת פטירה. הוא חי! לא, ונלך צעד אחורה. כשעלינו על זה, הצוות הדידקטי שמטפל בהכנסת שמות לאתר של ביטוח לאומי, לעד, ששם הופיע אליעזר קליינמן, אמר, אנחנו מוחקים את אליעזר קליינמן, כי הוכחתם שהוא לא חלה לפי הכתבות ההיסטוריות. שאלנו מה עם משה כדורי, אמרו, אנחנו לא מכניסים אותו עד שלא תמצאו משפחה, אחרת איך נדע שהיה בן אדם כזה. אחרי שנמצאה המשפחה, הפעולה הזאת בוצעה, והיום אם תחפשו באתר לעד, כן תמצאו את חדורי משה, חדורי אוסי, כל מיני שמות עיראקים שמבלבלים מאוד, כמו שיהושע דיבר קודם על שמות, אבל עדיין הסיפור הבירוקרטי של להקים מצבה לחלל פעולות איבה הוא מאוד מאוד מורכב, במיוחד אחרי שעברו כל כך הרבה שנים. זאת אומרת, מנהל בית הקברות לא מאשר לנו עד שלנו תעודת פטירה רשמית, וכרגע אין, אנחנו, מה שנקרא, עדיין בתהליכים, עברו כבר 4 שנים, ואנחנו מנסים כל הזמן לקדם. אבל למה פעולות איבה? הוא נהרג על ידי יהודי שחושב שהוא רבי, למה זה פעולות איבה? זה מוכר פעולות איבה. בגלל שהוא חשב שהוא מסתנן, אז זה מוכר כעדות, וזה עכשיו מוכר פעולות איבה. עדות. זה עכשיו דוד. מה אני אגיד לכם, תראו? בת אחת עדיין חיה. יש בת אחת שעדיין חיה, היא בת קרוב לגיל 80, והחלום שלה זה לראות פה את המצבה. רבע שעה אקדמאית. וזה אחת. אם מישהו יכול לעזור, החלום שלנו זה לעזור... תגידו מי אתם, שאני אדעו לפנות אליכם. תראו, אני מבחינתי סיימתי, הרווחתי את היום שלי. מה ידעתי לא נכון, הנה עכשיו אני יודע דברים אחרים, אתה תביא לי בסוף היום לסרוק את זה. מצוין, אבל בכל מקרה, משה כדורי, זה קברו, סיפור אומלל. בואו נעשה את זה פה כדי לא להתרחק, אני רוצה להראות לכם עוד שני קברים. אני אומר, בואו ניגש, אני כבר ביחד עם ניר. בואו, ניגש, נראה עוד שני סיפורים. זה, אנחנו משהו בבית. מה אני עושה? הלוואי גדול. לא, אתה רוצה להגיד שגנבו את ה... לא יודע, אני משוואה. זה נורא מוזר, מי גונב ניסויים של... הרי כתוב על זה משהו. הנה, עוד אחד פתור. בואו נלך איפה שהדגלים שם, שורת הדגלים. טוב, אנחנו בפיגור נוראי של זמנים. אני יכול... חשבתי שנראה פה עוד קברים, יש פה הרבה סיפורים שאני רוצה לספר. אני אדלג על הכל, אני מגיע לפה. שורת קברים, חניך חלבת הלימוד בירושלים, נהרג ממוקש, כף ד' תראו, ב' ה', במקום כף ה', או כף ד', אדר, תפשין י', כלומר בסביבות מרץ 1950, לא כולם נהרגו באותו יום. סיפור של חוות הלימוד, אני מבין שמדובר על חוות הלימוד בתלפיות, אני כמעט משוכנע שמדובר על חוות הלימוד הזאת. שם התחילה ששת הימים, כן, החווה של ינאית בן צבי, רחל ינאית בן צבי. ילדים על קו הגבול הביאו פרימוס ושיחקו בו והזהירו אותם, זה מסוכן, זה יכול להיות ממולכד, והחזירו את זה חזרה, ולמחרת הביאו את זה שוב, ואחד המדריכים הכניס את זה למטבח, וזה התפוצץ,
ונהרגו המדריך וכמה וכמה ילדים. מי שבא לעזרתם ופינה אותם לבית החולים זה קצינים של האום והלגיון הירדני שהיו בארמון הנציב. הם הביאו אותם, הם הגיעו לפני מד"א ופינו אותם. אסון, בעקבות האסון הזה יצא חוברת הפקת לקחים וזה לא לדוגמה ממשלה. סיפור שלם, הם פה. מי ששאל קודם על האם משה כדור יוכר כחלל איבה, הם גם מוכרים כחלל איבה. ובעקבות הסיפור הזה הוחלט לפנות שדות מוקשים וחפצים ממולכדים, ומדווח בעיתונים שפינו מאות בקו התפר. שימו לב, מדברים על זה גם היום, על פינוי שדות מוקשים בגולן, בבקעה, בכל מיני מקומות. מוקש זה דבר שיכול לעוף לשני הכיוונים וצריך מאוד להיזהר ממנו. סיפור, ציפורה אליאש, בוא נקפוץ לקבר שלה כי זה סיפור מעניין, ואחרי זה בחרה, ובזה, כמעט בזה נסיים. כל הנראות שזה טוב, כולם מוכרים באזור שלכם. כל אחד יחפש לידו ציפורה אליאש. הפרט. זה אצלכם, זה ממש כאן. אני כל פעם... זה מתזיין, הקבר השביעי, כאילו, מה אני? צריך להיות יפה? משהו כמו זה. לא, אני רוצה לקרוא מה כתוב על המצבה, כי זה מאוד מעניין. אולי זה... מי רואה? כל אחד יסתכל על המצבה לידו, ציפורה אליאש. לא ציפורה אליאש. יש איור כזה שהוא ציור על המצבה. לא, זה לא יכול להיות, אתם לא יודעים, אז קצת עלה. ציפורה אליאש בעברית, קצת עלה אולי לשם. הנה, אני חושב מזה. זה מצבה שמישהו שיפץ לך. לא, זה מצבה כזאת, ישנה. תנו לי רק לעבור, אני אעשה את זה זריז. אתם לא רואים? בסיור הקודם תראיתי מישהי על זה ולא ידעתי, ועשיתי מחקר, והנה אתם רואים לפני הסיור אני רק עומד, וזו הסיבה שאני כנראה יש את רוצה לסיורים. הנה, מכיוון שאני ניקיתי, זה פשוט מידע, הוא יהיה קשה לעבור. תראו, הנה, כאן זו מצבה חיפה, אף אחד לא יודעת לי למה. כל זמן, בוא נקבלה, אני קרב אנשים ציפורה אליאש ותינוקתה עליה השלום והפרדי יעקב יצחק י' בטבת תש"ה סוף 1944, ציפורה אליאש אליאש, בעלה ירחמיאל, זה אח שבחיל אליאש, יסוד מהקינות והיא הייתה לכפר עציון והיא הייתה שמה, אני לא זוכר כרגע, הייתה... מה? אני לא זוכר אם היא הייתה תופרת או כובסת או משהו מהסוג הזה, והיא נסעה ללדת בבית חולים הדסה הר הצופים והיא מתה בלידה וגם התינוקת והחזירו אותה לקבורה בכפר עציון והיא חנכה את בית הקברות של כפר עציון. בית הקברות של כפר עציון הוקם עליה. לימים נקברו שם למדי וחללי השיירות, כן, שיירת העשרה והקרבות וכולי, ופינו אותם לארץ. הרב גורן הלך ופינה לארץ וכולם הלכו להר הרצל והיא נקברה פה תפשיני, אתם מבינים? בית הקברות הזה לא היה בתפשיני, 1945 לא היה פה בית קברות. גם זה, תפשיני עוד לא היה. כלומר, מישהו העביר לפה קברים, וזה הסיפור. וכאן מאוד מאוד סקרן אותי, למה לא העבירו אותה להר הרצל כמו כולם? יש שם 160, 170? 74? הם חנכו. החללים שהועברו מגוש עצם חנכו את הר הרצל. נכון, נכון, עליהם חנכו את הר הרצל. ה-35 על המדי ועוד השיירות וההרוגים של היום האחרון, של ד' באייר, ורק אותה בנפרד.
וזה מאוד מוזר, והתשובה שהייתם אומרים לי, כי אזרחית והם חיילים לא מחזיקה מים, כי בהר הרצל יש גם אזרחים. ובחרתי את זה לעומק, בחנתי לעומק ונכנסתי לארכיון של כפר עציון, ומתברר שהסיפור מאוד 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 מורכב. אני אגיד את זה בעדינות, כי אני רוצה להשמיץ לא חיים ולא מתים, יש עוד חלק בחיים. בשלב מסוים בעלה עזב את הכפר, הוא הלך לחיבת ציון, זה לא הכפר הרואה, והוא ביקש שכפר עציון עושים אזכרה לכל החללים שיוסיפו גם אותה, והם סירבו והגיעו לאיזשהו פשרה שרק ביום כיפור ויזכור הם הזכירו אותה. זה נשמע נורא, כאילו יש לכם 164 שמות להזכיר עוד שם, זה בדיוק חצי שנייה. אני כל שנה אומר יזכור על אמא שלי, תמיד אני אומר לאלה שיוצאים, חבר'ה כבר סיימתי. כן, אני אומר לכם, אני לוקח בערך בין 7 ל-10 שניות. רוצים להגיד את זה לאט, זה לוקח 20 שניות, עד שיוצאים לבית כנסת, כן, אשכנזים נוהגים לצאת, אתם כבר לחזור. למה לא להוסיף עוד שם? לא ברור לי הסיפור הזה. זה נעלם מכל כותבי קורות כפר עציון. למעט אחד, אלונים בסלע, שכתב, ברך לשמו. לא. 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 כבר הלך לו אבן חן משהו, לא זוכר. איך? אבן חן. הוא, ועכשיו הבעיה שהוא לא חי, והספר הוא לא בדיוק ספר היסטורי, זה יותר ספר, ספר לנוער. ספר פופולרי, אני לא יודע מה האמת ומה לא, והסיפור שם מחמיר לב שהוא כותב עליה. כל השאר התעלמו לחלוטין, זה סיפור שאין לי תשובה אליו. את זה אגב כפר עציון נתנו לי, ונתנו לי את כל התיק, יש לי את כל התיק שלה, וביקשו שאני אכתוב על זה, ואני לא כותב על זה, כי אני לא יודע את מי להוציא רע. ברור לי שמישהו לא בסדר בסיפור הזה, שהיא פה ולא איתם, ואני לא יודע, ואני מעדיף להתעסק עם דברים אחרים. ואיפה בעלה קבור? אני לא יודע, הוא התחתן שוב, ולדעתי הם, בשלב מסוים איבדתי את הקשר איתם, הם הסתובבו בחיבת ציון באזור שם, בשלב מסוים נעלם, לא יודע. בואו נעלה שנייה למעלה, לחלקה העליונה, אני רוצה ללכת עוד קבר לסיים בו. לפני שנדבר על בית, הבטחתי לכם שדה תעופה. תגיד לי, נשארת אותנו באמת, משהו קורה. מה זה הדבר הזה בקיוש? בקיצור ימים ושנים. יש פה עוד סיפורים, משפחת תמרי וברוכי. Thank you.
יותר לימודי ארץ ישראל. אני פשוט אין לי כוח לתקנות בעולם בר אילן? כן, אבל אני עוד לא ברור שאני הולך על זה. אני באמצע של כתיבת הצעת מחקר. כנראה שזה יהיה... אני מלא עושה את המחקר. נכון. אז זה בעיה, כי יש לי כאן סיפור, והם לא רוצים סיפור, הם רוצים... מחקר. לא, הם רוצים הגיונות. מה ההיגיון שם אחורי זה, ומה זה... זה יותר סוציולוגיה מאשר סיפור. בתור סיפור למורה דרך זה אסלה. אוקיי. מאיפה אתה יודע שיש אריה בכלל? טוב, אנחנו לקראת הסוף. יוסף אריה בכר, כאן, הקבר הצבאי הזה. אני יודע, תאמינו לי! לא, על זה אתם חושבים שאני לא יודע? איפה ההורים? בילה? לא. למי אני מחכה פה? היא יודעת. היא רוצה לבוא? לא רוצה לבוא? לא, לא, לא. אני מחכה למישהי. כולנו פה? לא, אני לא בטוח. אולי היא פרשה. אני לא, היא לא פרשה. בילה, אפשר לצלם? אפשר לצלם? בילה? כן, אני רוצה לצלם. הגברת בחרך איתנו? של בטל? אני מחפש אותה. משפחת בחרך? היא לא רוצה אז לא, אני... המשפחה הייתה פה קודם, אם אני לא נקה, בסדר. לא, היא הייתה פה התחילת הסיור, אני... נכון. אמרה לי שהיא תהיה פה. טוב, אני לא אהיה נוסף, לא רוצים זכותם. בחרך יוסף נולד בתרנ"ט 1919 בגרמניה, התייתם מאבא, עלה לארץ, הצטרף לקיבוץ חפץ חיים, בהתחלה היה רפתן, אחרי זה מזכיר חוץ של הקיבוץ. 1046 הוא התחתן עם לאה אלבק. 1946 למד אגרונומיה והתעסק בעיקר עם חליבה בשבת. זה נושא שהעסיק מאוד את הקיבוצים הדתיים, שפעם ראשונה שיש חליבה ורפתות בשבת אחרי 2000 שנה, וצריך להתעסק עם זה ומה עושים ומי עושים, ובזה הוא התעסק הרבה מאוד. ובתחילת המלחמה הוא הצטרף לחטיבת ירושלים, היה חובש, וב-12 ביולי 1948, ה' בתמוז, הוא הלך ברחוב ונפצע מפגז, איתו היה גם רופא, גם הרופא נהרג. והוא, אני אקריא לכם עכשיו בתוך האתר נזכור. באתר נזכור כתוב, זאת אומרת, שאלתי את עצמי למה הוא קבור פה. כי כשהוא נהרג לא היה שכבת הרבט, ודאי לא החלקה הזאת. זה כבר אוגוסט. היה, אבל 48. עדיין בית. כולם פה שנתיים אחרי, מה הוא עושה פה, שם? אז באתר נזכור כתוב, תחילה נקבר בשכבדר א', ולאחר זמן הוא עבר למנוחת עולמים בבית הקברות של הפרושים בירושלים. אז זה שרי צדק צריך להיות. לא, הם קוראים לזה הפרושים, מתכוונים לזה. הוא לא, הוא עבר להר הרצל כנראה בכוונת מכוון של המשפחה, כנראה, ככה אני מניח. הניח אישה בהיריון ובן, הבן השני נולד חודש אחרי ונקרא על שמו, וזה אני קיוויתי שהוא... הוא דוקטור בכר, היה מבית אל. זה הבחור. אני קורא את החומר עליו, בעיקר מופיע בעיתון שערים, העיתון של פועלי אגודת ישראל. כי גם חפץ חיים. כי הוא היה בחפץ חיים. ויש עליו המון המון המון. כשהקימו שם את המכון לחקר החקלאות על פי התורה של הרב אפרתי, מי שמכיר, אז דיברו על זה שזה יקרא על שמו. מה יצא מזה בסוף אני לא יודע, אין לי מושג. ולימים, כן, אמרתי, הבן נולד והבן נקרא על שמו, ולימים הנכד נרצח בוואדי קלט. אוהד, עם אורי שחור, והם קבורים בבית אל. הוא לפחות קבור בבית אל, הוא לא קבור פה. ההורים היו כאן, אני לא רואה אותם. היו איתנו כאן. מי? אשתו. אשתו, אלמנתו, כן. לאה, נכון. דוד של אבא שלי. כן? טוב, אז בוא, אתה רוצה להוסיף משהו? כי אני... אני לא מכיר את הסיפור הזה, אני רק מכיר את... אני יודע, כמו שמות שכנראה שהיה כאן איזה דוץ או משהו כזה. כן, כי שם כותבים ש... אני הכל מסיפורים, אני מבין, האמינות היא לא בטוח ונכונה, אבל היה שם דוץ והאישה הייתה מאוד תאונה כל החיים בגלל זה,
וקליפו אותם כל הזמן, לא אמרו להם את האמת. אני אגיד לך מה כותבים 10 שנים אחרי בשערים, כמה זה ימין אני לא יודע. היום מלאו 10 שנים לנפילתו של יוסף בעת שינוי תפקידו כחובש גדודי בירושלים, בלכתו יחד עם הרופא הממונה עליו ברחוב המלך ג'ורג' בירושלים, בכיוון בית החולים, נהרג, כן, בכל זה ביקור חולים כנראה, נפגעו מרסיסי פגז, בו במקום נהרג הרופא, ואילו יוסף נפצע ובא לבית החולים, אחרי שקיבל עזרה ראשונה במקום על פי הוראתיו הוא, כל מאמצי הרופאים להצילו עלו בתוהו. זה 22/6/58 קוטים, זה 10 שנים אחרי, זה היה באוגוסט 48. אוגוסט זה כבר הפוגה השנייה, איך זה הפצצות? מה אתה אומר? והיו, ועוד איך היו הפצצות כל הזמן. אתה מאמין יותר מדי להפוגות. סתם, לא. לא, לא היה, לא היה. הפוגות של בח. הפוגה, גרשון לוין, גרשון רוקח הרי נהרג באמצע הפוגה. הפוגה זה נחמד. הם כותבים עליו דברים מדהימים, כלומר הוא כתב המון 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 ועסק בשעוני שבת וחליבה על פי ההלכה וכל מיני דברים מהסוג הזה. זה סיפורו של אריה בכרך, הוא האחרון. לאיזה כיוון אתם הולכים מפה הביתה? אני לא רוצה לעשות את זה פה, אני רוצה לראות אתכם למטה. להראות לכם את בית, את שדה התעופה, זה ביוק 5 דקות. אני מפחד, אין לי ביטוח. אם אני אגיד לכם לצאת מפה זה בעיה. אין ביטוח, אין ביטוח בכל מקרה. אז בואו אחריי, אין ביטוח. בואו נצא מפה, אני רוצה לראות לכם. יש פה מערת קבורה מימי בית שני. מה זה אומר? אתם זוכרים שדיברנו על זה שיעשו כאן אנדרטה לחללי ירושלים בגלל מחנה הלגיון? אז עשו כאן בית קברות בגלל ש-2000 שנה קודם היה כאן בית קברות. היום יש פה כנסת, אבל לפני זה היה בית קברות. אני רוצה לדבר על... על אלה שלא יורדים. טוב, אני אדבר על זה פה, ומי שרצה ירד למטה, אני רוצה להראות לכם פשוט את שדה התעופה. מגדל הפיקוח קיים. בירושלים, 48 ירושלים במצור, והוחלט להקים שדות תעופה, ושדה תעופה אחד הוקם פה. בגן סאקר של היום, ושדה תעופה אחר, רחוב כנפי נשרים. ועל זה יש מחלוקת בין מורי הדרך, האם זה כנפי נשרים בגלל המטוסים, או על שם הרב נשר, איך נועד לר. כן או לא, שאלה טובה. שדה התעופה הזה הציל את ירושלים מבחינת הספקה, והוא הפסיק לעבוד בחורף 48 מכיוון שירד גשם וכל האזור היה בוץ. אם היום תחפרו כאן, תמצאו כאן חרסים וממצאים מכל התקופות, בית ראשון ושני המון, ולמה? כשחזרנו אחרי 6 הימים לחומות של הרובע, ששער יפו, שער יפו וכל האזור היה שקוע באדמה עד גבוה מאוד, תראו מדי פעם, תראו משער יפו לכיוון שער ציון, תראו יש רמפות כאלה, הארכיאולוגים השאירו אותם בכוונה שתראו את הגובה המקורי, וכל החול שהעבירו משם, שפינו שם בחפירות זרקו כאן, אז שלא תטעו לחפור פה ולהגיד שיש כאן, אז זה פה, וכאן היה בית שדה תעופה, שדה תעופה זה נקרא מרום, מרם, יותר נכון מרם, זה מנחת רם, כלומר מנחת גבעת רם, שנייה, שאין לי, יש לי, שנייה היה לי, דקה. ובשדה התעופה הזה נהרגה זוהר הלוויתוב. חברתו של שמולי קאופמן, שמולי קבור בהר הזיתים, ולידו קבורה זוהר הלוויתוב האחיינית שלה, שנפטרה בתור ילדה ממחלה, היא קבורה בהר הרצל. היא הייתה טייסת, אני אגיד עליה מילה אחת, את הסיפור שלה כולכם ודאי מכירים, קראתם לאהוב עד מוות וכזוהר הרקיע והמון המון ספרים שנכתבו עליה, ואני רוצה, הנה, יש מדליה אפילו של חיל האוויר, חיל האוויר חייל מסודר, זה לא גולני, אני לא רוצה לפגוע פה באף אחד כי אני מפחד, אבל הם הוציאו מדליה אפילו לזכר שדה התעופה. אני רוצה להגיד עליה איזה משהו שמאוד חשוב לי בקטע של זוהר הלוויתוב. ניר מן כתב עליה את התזה שלו כמדומני, ואני אפילו, אפילו הדוקטורט, אני לא בטוח. קראתי את זה יום אחד אצלנו בספרייה בבר אילן, והוא עושה דבר מאוד יפה. יש דמות מופת ויש מיתוס. דמות מופת זה אדם כמוני כמוכם, שהוא נעלה על עצמו, מתעלה על עצמו. מיתוס זה משהו מהחיים, זה האלים, כן, האלים המיתולוגיים, זה מיתוס. לפעמים אתה לוקח דמות מופת והופך אותה למיתוס ואתה גורם לה עוול. כי אין, א', כי אין דמות מושלמת, וב', כי אין דמות לא מורכבת, כל דמות מורכבת, וג', כי אם היא מיתוס, אז מה לי ולה? אני לא יכול לדמות לאלים. והוא בספר כותב על רגעי השבירה של שמוליק ושלה. איך הם עמדו על סף שבירה? כן, הוא הרי נהרג בזמן פציעות, הוא כבר היה אמור להשתחרר, עשה טובה ואימן את החיילים ברימון ונהרג, והיא חזרה לארץ, היא למדה טייס והפסיקה ללמוד רפואה ולמדה טייס במיוחד בשביל זה וחזרה לארץ, והיא הייתה
הוא מספר על המשברים שהם כותבים, הם כתבו המון, המון, שמוליק פחות, היא כתבה המון. תראו את הספרים שהוציא שמואל, אבן שמואל, אבא של שמוליק, קאופמן, כן, אחרי זה הוא שינה לאבן שמואל, יהודה אבן שמואל, סליחה, וגם האבא שלו, והוא כתבו, ערכו את הכתבים שלה. בקטלוג של בר אילן יש למעלה מ-20 ספרים סביבה, והרגיעי השבירה שלה נוראים, מדהימים באנושיות שלהם. טוען נרמן, עזבו, אל תעשו את המיתוס, תעשו את הדמות מופת. כי עם דמות מופת אפשר לנסות ללכת לאורה וללמוד ולהתקדם, וזה נותן לנו איכשהו קשר לזה. תראו, סיפרתי כאן הרבה סיפורים, אתם רואים, לא הכל אני יודע מה שאני קורא עם אחרים, אני לא הייתי פה. אני קורא ממקומות ראשוניים ומשניים, ולפעמים יש לישוניים, וממש עשה לי את היום שהגיעו שניים ואמרו לי, אתה לא יודע, זה אחרת, מבחינתי הם נאמנים, אני לעיתונים לא מאמין קטגורית. ואני רוצה להמשיך, אני מתכוון להמשיך את המחקר הזה, זה לא נגמר כאן. ומי שיודע ויש לו מידע, תכתבו לי, אני אתן לכם את כרטיס הביקור שלי, מי שרוצה מצלם, אתם ראיתם את זה בזה, מצלם, METSALEM, מצלם, gmail.com, וכאן תכתבו לי ותשאלו שאלות ואני אנסה לעזור ואני אגיד לכם, וכולנו נלמד מזה. בסוף אני לא כותב את זה לעצמי ולא לסבתא שלי, אני כותב את זה כדי שידעו ויכירו, ונהפוך את הדמויות האלה שיום הזיכרון אנחנו מתייחדים בהם מיתוסים אי שם לדמויות מופת שחיים בינינו. יש גם בחיים, יש דמויות מופת, ונצליח להתקדם לאורם. מי שרוצה, אני יוצא למטה, איך שחזרנו, נרד טיפה ליד השירותים של גן סאקר, אני אצביע על הבית בנחלאות, שעל הגג שלו עדיין קיים מגדל הפיקוח של אותו. המסלול למטה, כאן, מכאן עד עמק המחצבה, עד עמק המצלבה, עד המנזר, ושם אפשר לראות את מגדל הפיקוח. איפה היציאה הפיראטית, ולאן יוצא? רות דיין ואחותה, פה למטה. תרצה רבינוביץ' עוד פה? תרצה רבינוביץ'? בכל מקרה, תרצה רבינוביץ' מיד בן צפי מעבירה ביום שישי הקרוב, עוד יומיים, סיור מיוחד ב...